אוקיי, אז זה לא הצעת שחשבת שזה, אבל הנה משהו יותר טוב. ניצי, מזל טוב. המון המון מזל טוב. עד 120. מזל טוב, ניצי. באמת שתהיה, לא יודעת איך, שיהיה יום הולדת שמח. מזל טוב! מזל טוב, מתוק שלי. מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב. שיהיה לך מלנת אלפים מזל טוב. מזל טוב ליום הולדת ה-20 שלך. ניצי, שיהיה לך הרבה מזל טוב. מזל טוב. עד 120, אתה יודע, כל השטויות האלה שתמיד מאחלים. שלום, קציצן. קציצן. אנחנו מדברים מהעתיד. השנה עכשיו היא 2070. אתה בן? 86. היום בדיוק 27 במרץ. הולדת שלך? כן, למקרה ששכחת בגיל הזה, אתה כבר סנילי. היה לי רעיון מצוין, שלכבוד יום הולדת שלך נעשה לך מתנה שתעזור לך לכל החיים. כבר מה זה כל החיים? מה זה? אנשים חיים היום רק עד גיל 150. אז ניתן לך את הברכה ליום הולדת 20 ונשלח אותה מהעתיד. וככה גם נוכל לעזור לך להבין להמשך מה לעשות. סתם נתנו כמה טיפים כזה קטן שתוכל, סתם כמה ספוילרים. אתה היום עומד בראש ארגון הפוקימון מאסטרים. פתחת את הענף הזה בארץ. לזירה הארץ ישראלית. אבל אנחנו רצינו להגיד לך טיפ שיהיה לך ככה, שתדע איך לעשות חיים שלך מוצלח יותר, אז בדור אל תביא אותו. זה היה נפילה. הוא רק עושה לך צרות במשק, ואנשים לא מאוד מתעניינים בו. אני אומר, תשקיע בפיקאצ'ו. ועוד משהו שחשבנו שתשמח לדעת, אנחנו עכשיו חותכים סלט. כן, שחותכים סלטים ואוכלים והכל, אז אנחנו משתמשים בסכין סולארי. לייטסייבר. לייטסייבר? כן, ככה זה כן, ככה, זה של הצעירים. אתה נורא אהבת את זה שזה הגיע, נורא התלהבת. כן, זה מהסרט הזה של הכוכבים, של המלחמת הדברים. דניאל, תספר לו במה עובד. אתה, שתדע לך, אתה למדת, הייתה לך התלבטות מאוד גדולה, כשהגיע לשלב של הקריירה, אם לבחור ללמוד מוזיקה, או תגידי לו. רוקחות. רוקחות. נורא קשה. נורא קשה. דברים שתדע על חיים שלך. כן. יש לכם קטע כזה של לעשות של מתנות. כן. שכל אחד עושה הפתעות ומתנות נחמדות לימי הולדת ודברים. אבל קציצן, צריך קצת לחשוב על מה מתאים. מה מתאים? לפעמים אתם יודעים גם להגזים. ההצעה בגיל 23. נכון, וחצי. אתה תכין מתנה לידה שתיקח אותה, לזרוק אותה מגשר שהיא קשורה לגומי. איך קראו לזה? בנג'ו. בנג'י. תזכור את זה. בנג'י? לא. לא טוב. עוד דבר חשוב. עוד דבר. לבריאות שלך. לבריאות. שתגדל, אתה רוצה להישאר בריא וחזק. המלצה? תאכל בשר. הרבה בשר. המון בשר. אל תיתן לה להשקיע, לך קציצן. רק בשר. יעשה לך לא טוב לעצמות. איפה יהיה לך ב-12 אם לא תאכל בשר? באיזשהו שלב אתה תגלה שאביך, כמו שאתה חושב שהוא אביך, הוא בעצם לא אביך. אבל אנחנו לא נגלה לך, אתה תגלה כבר לבד. בוא נגיד שמתישהו אתה פתאום תשנה את השם שלך ככה לקציצן ויידר צעירי. זהו, לא אמרתי כלום. נרדם. מה אני יכול לעשות? פעם ב-80 שנה אנחנו עושים לו מתנה מושקעת על תן ידם. מה? פעם ב-80 שנה שיגיד תודה שמישהו זוכר אותו בכלל. בואי, מצמי אותי, נו. מצמי. נוריד את זה בעריכה. בניגוד לכל הציפיות, בגיל 40, אתה עדיין תישאר כזה. תישאר גם תימני. לא. לא מצאו לזה חופר. מזל טוב קציצן! יום הולדת שמח. אנחנו אוהבים אותך. שיהיו חייך טובים. וארוכים. ושתצליח ליהנות מחייך העלובים. הנפלאים. כן. מי תישאר מאושר, ואל תלך בקוצים.
אל תלך בקוצים. שלא ירצו לך פשפשים. כן, ושתאכל הרבה ביצים, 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 ביצים. שלום ניצון, אני פרנסוי, ואני זה פלור, ורציתי לאחל לך על יום ההולדת. פלסי, בזיו, מזל טוב, ניצון, אוהבים אותך. אז ניצי, ככה חלפו להם 20 אביבים, מזל טוב וכאלה, שהגעתי את אמא, שתקבל הרבה מתנות, למרות שאתה אף פעם לא אומר לנו מה אתה רוצה, אני אוהב אותך, לא יודע במילים, מזל טוב, כן, מזל טוב. מה עכשיו? רוצה אני להיות גיבור הכי שבעולם, לתפוס אותם ולא ליפול, לרתום לי את כולם. אני אסע ברחבי תבל, אחפש גלידיים, כל פוקימון פה יקבל מוסר על כוחותיי. פוקימון ולתפוס את כולני, יודע זה גורלי. פוקימון אוי ידידי רעי, נתאר ולא נראה. My fire, one desire, believe when I say I want it that way. Tell me why ain't nothing but a heartache. Tell me why ain't nothing but a mistake. Tell me why I never wanna hear you say I want it that way. עבודה קשה, כסף קטן, שכר מינימום בלוז. One, two, three, four. When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom. What? Let it be. In my hour of darkness, she is standing right in front of me, speaking words of wisdom. Let it be. Let it be. Let it what? Let it be. Let it be. Speaking words of wisdom. Let it be. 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 Speaking words of wisdom. Let it be.
תגיד משהו, זה איך שקוראים לו? באמת שיהיה מלא בהצלחה, ושתהנה בשנה הקרובה ותלמד ותתבגר, ושתגשים את כל החלומות שלך, וכל מה שאי פעם תרצה. אלפרד, תגיד משהו לניצי. שתזכה לחיי אהבה ואושר ושמחה. שמור על הסקרנות שלך. מגיע לך שיהיה לך שנה שמחה מאוד מאוד מאוד. שתהיה מוקף כל הזמן בחברים, גם אם הם לא אנחנו. באמת אני רוצה לאחל לך תמשיך תמיד לחלום ולשאוף כמה שיותר גבוה. הכי טוב שאפשר במה שאתה עושה. שתצליח בכל מה שאתה רוצה להצליח בו ובכל מה שאתה עושה. ואני מאחלת לך מיליון שנים של אושר ושל כיף ושל מתיקות ושל נועם. אתה מקסים ומגיע לך שיהיו סביבך אנשים מקסימים ואוהבים כמו שיש עכשיו. אז אני מאחלת לך את זה לעוד מלא מלא זמן. שתהיה מאושר כל חייך. שיהיה המון בריאות, מכמוני יודעת כמה זה חשוב. אני מקווה שאתה תגיע בחיים למקום שבו אתה הכי תוכל למצאת את מי שאתה, את היכולות שלך ואת היופי שלך, כי נגיד אתה הרבה יותר יפה מאלפרד. תראה. מצאתי את עצמי באיזשהו יער אפל, הולך לבד כזה, מלא קוצים. רציתי לאחל לך יום הולדת שמח. ושיהיה לך הכי כיף בעולם, בהצלחה. תמשיך להיות תימני. אני מאחל לך שלא תצטרך לבחור או, אלא שיהיה לך גם וגם וגם. נכיר עוד הרבה שנים, ונזדקן יחד. שגיל 20 זה לא כמו פעם. כאילו, אתה יודע, הברכיים מתחילות לחרוק, הגב מתחיל לכאוב, הזיכרונות... טוב, מכיוון שנגמר הזיכרון באמצע, התחלתי להגיד, הזיכרון כבר לא כמו של פעם, שתדע לך, קח 200 שקל. שתדע להמשיך להילחם ולקום, גם אחרי הנפילות, ואם לא תדע, אז אני פה כדי לעזור לך תמיד. תנצל כל רגע, כי באמת, אתה יודע, חיים רק פעם אחת, וכאלה וזה, אלא אם כן אתה מאמין גלגולי נשמות וכאלה. בקיצור, שיהיה לך כיף במדינה שלך. אתה חבר ותיק, כאילו אני זוכר אותך מאז שאתה היית ממש קטן, וגדלת להיות בן אדם מדהים. עכשיו באקט רציני, יש הרבה דברים טובים להגיד על ניצן. אני אישית, לפי ארנון, אני הרבה פעמים משתמש באנשים כדוגמאות לכל מיני ערכים וכל מיני דברים שאני רוצה להסברה, בקיצור. ואתה ניצן קטן שלי. למשל זה אחת מההגדרות שלי לטוב לב ולנדיבות ולתום בצורה הטובה של זה. תמשיך להיות בן אדם מדהים כמו שאתה, ואח יקר, וחבר טוב, ותימני. אני ממש שמחה שהכרתי אותך, למרות שההיכרות הראשונית שלנו לא הייתה יותר מדי נחמדה וסימפטית. אתה מדהים, זה כיף איתך, ואתה כן, ואתה פשוט בן אדם מקסים. ואתה הכי טוב? בעולם? כן, בדיוק. אין מילים, כאילו אנחנו תכלס עברנו כל כך הרבה יחד, ואתה בן אדם מוכשר ותמיד מעניין וכיף, ואתה פשוט לא כמו כולם. אני באמת באמת מתה עליך. אנחנו מאוד גאים בך, אתה ילד בכור, ואתה מתנהג ככה. אני מאוד מאוד מעריך אותך, ואת איך שאתה מתייחס לבני אדם אחרים מסביבך, ואת איך שאתה מתייחס לעולם ואת הראייה שלך. אתה בן אדם מדהים, מיוחד, מוכשר, מתחשב, חבר עוד יותר מדהים. אני פשוט כאילו, אתה בן אדם שאני אישית נורא מעריך, וחבר ממש טוב שלי. אתה פשוט הגדרה מושלמת
לחבר, למילה חבר. זה לא קשור לניצי. אתה ראוי לכל מה שטוב. אתה יודע שאנחנו תמיד פה בשבילך ואנחנו אוהבים אותך נורא. אין לי מילים להגיד לך כמה אני מעריכה אותך ומודה לך על כל הפעמים שהיית בשבילי. אוצר. אך נפלא. אל תשכח את חוליו פעם, ותמיד תמיד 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 תעשה אותו שוב, כי זה מצחיק וזה כיף ואנחנו אוהבים את חוליו. קצת יותר מאותך, אבל זה ממש... הצבא משמיד אותנו, אבל יהיה בסדר. אני אכריח אותך לבוא איתי לנגב, ואתה תשרף שם איתי ביחד, ויהיה טוב. שהשירות הצבאי שלך יעבור מהר, ושיהיה כמה שיותר משמעותי בשבילך. ואנחנו מאחלים לך שנה מאושרת, אפילו שאתה בצבא, אבל לא נורא. אני יכול לך בצבא, שזה שאתה מתחמק לך שם בצבא ובקושי רואים אותך. אבל אנחנו נתגבר, נכון, יופי. איפה ניצן? מאז שהלכת לצבא, חיים שונים ילדיך. ושניפגש יותר! אני מתגעגע אליך, לא רואים אותך בכלל. תזכור שיש אנשים שאוהבים אותך. אנחנו נורא אוהבים אותך ומאחלים לך רק טוב. אני אוהב אותך. אתה אוהב אותו? מה שהיא אמרה. ואני אוהב אותך. אוהב אותך. אני מאוד אוהבת אותך. אני עדיין אוהבת אותך ואתה בליבי תמיד. אנחנו אוהבים אותך. מאוד אוהבת אותך, מאוד מאוד מאוד. ונראה לי שעדן אוהב אותך גם. מאוד מאוד. אוהבים אותך מאוד, אני אוהב אותך מאוד מאוד. בעמדה? ושתלמד לא לבכות כמו אלפרד. אלפרד, אתה אחר כך, תירגע. כן, הוא גם רוצה לאחל לך מזל טוב. אתה זוכר את הפעם שהוא נתקע באוטובוס? פספסת תחנה באוטובוס כי עזרת לזקנה לעבור ואז קיבלת סופגניות בחינם. זוכרים? שהוא גילה חצי שפם. אלפרד, אנחנו באמצע, אתה לא רואה? אלפרד, זה! אלפרד לא פוקימון. בושה! גם לכם יש הרגשה שמישהו עוקב אחריי? ועוד דבר. באתם תוקן. נזכרתי איך מצלמים. זה יחתך מעריך. יופי. טוב. אלפרד, בוא, תאכל, לאן הלכת? מה נשים לו? אנחנו לא יודעים לנגן! תעשו פולחן אישיות. מה זה פולחן אישיות? זה מה שעשו להיטלר. כמו שעושים לבנדה? מה? גם לבנדה, כן. זה אותו דבר בערך. Are you videoing me? 4601! Cut!